אני רוצה שמאק שלי ירדם בלי לסבול. זה מחמיא לי מאוד שפניתם אליי. אז תחשוב על זה ותודיע לנו. או, אין מה לחשוב. אני אעשה את זה בשמחה. הוא לא ירגיש כלום, נכון, דוקטור? לא, לא. נזריק למקס חומר הרדמה. כעבור כמה רגעים הוא יהיה בעולם שכולו טוב. כבר יצא לי להרדים הרבה. באמת? אתה רופא מרדים? וטרינר. אל תדאגו. יש לי חומר הרדמה מעולה. מקס לא ירגיש כלום. כבר הרדמתי עם החומר הזה הרבה כלבים. אתה מתכוון להרדים את בעלי עם חומר הרדמה לכלבים? בעלך?